זה מין קשר שכזה שמחבר אותך לאבא בשמיים. זאת מין תחושה של אור שוטף, של התמסרות, של לב כוסף צלול כמו מים. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. כל מה שנותן הקדוש ברוך הוא, הכל מתנה. כל מה שקורה אנחנו מקבלים באמונה. כל מה שעובר אנחנו מברכים על טוב ועל רע. At last, heavenly crossing, I got a donkey mic for this crazy awesome purity thing. Da emuna sheyavo sheyavo. מהלל, מודה מודה אני, מודה מודה.